התיקונים האלה יתקנו את כל עם ישראל. זה החריטה, זה התיקונים האלה כתובים על פי הרמח"ל לסוד החריטה, לסוד הסוף. שרבי שמעון בסוד השירות העם, בסוד ההתחלה של הבריאה, והרמח"ל זה בסוד הסיום עדינו הגאולה. דווקא בקטע הזה, עמוד קופה אלף, התחלנו לדבר על קו-אותיות, דהיינו 25 אותיות של הייחוד שבשם ישראל, יש 25 אותיות, והם היד, היד החזקה, והיד הזו היא גם כנגד המלכות וכנגד הבינה, אבל כאן דווקא הרמח"ל מסביר שהיא כנגד הבינה. מצד הבינה, מסדרה דבינה, בקופה אינחת. אבל אחר כך הוא נכנס לעניין של האחרית, הסוף, שכל בית ישראל יתוקנו על ידי הגילוי של הייחוד הזה, של שמה ישראל, שבו גנוז בו כל הכוח של עם ישראל, זה בייחוד הזה של שמה ישראל. השם יקון השם אחד, והסברנו את זה בסוד המשיחין, השם אלוקנו, בסוד משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. שזה באמת ייחוד בפני עצמו, שמיוחד בנו, יד ששת. זה היה שיעור ממש לפני הרבה זמן. אני ממשיך עכשיו ועוד, אני חוזר עוד שזה קשור למה שראינו בזוהר, בעניין של האחיזה הזאת. יצאו צדיקים כמה גופים, קדישין, נתמסרו לסתרה אחרא, כמה גופות קדושים שנמסרו לסתרה אחרא בזמן הגלות, כמו שכתוב, ממתים ידיך, מחלד חלקם בחיים, וצפונך תמלא ביתנם, זה הפסוק. אז בהתחלה הגופות היו סגורים ונשלטים על ידי הסתרה אחרא. כדן יצאו, הם יצאו, יפקון תמן בתחייה. יצאו בזמן התחייה לקבל שכרם. ולעבודתו עד הערב, ומי שיש לי מעבודתו עד הערב, עד הערב שלטה בעלמה, כל זמן שהערב של בעולם, אז אין מקום לגילוי הזה. ולכן עד הערב, עד סוף היום, עד סוף עד היומה, וכל היום שפיר ודאי. עכשיו כאן הגענו. קם אברהם סבח עשידה, בסוף עמוד קוף פה א'. לתת את הספר. קם אברהם סבא חסידה, פתה ואמר, ודאי כו אתוון דיהודה יתמע בהו, כו תאמר לבית יעקב. אומר אברהם אבינו, ודאי שהאותיות האלה, המספר של 25 אותיות, הם נרמזים בפסוק בשמות, כו תאמר לבית יעקב ותגיד לבית ישראל. כו תאמר, מה הכוונה כו תאמר? דא קריאת שמע דלילה, זה קריאת שמע של הלילה. בלילה שירו עמי, אמונתך בלילות. בחוש, זה הערב, זה החושך, אז זה הקור של הלילה. למה דווקא לילה? שהלילה רומז על הגם שהזיווג זה של יעקב, זה גם בבוקר, זה לא רק בלילה. הכל פנים, כאן הוא דורש אחרת, הוא אומר, כה תאמר לבית יעקב, זה הייחוד של הלילה, קריאת שמע של הלילה. ותגד לבני ישראל, עמוד קפ"ב. כה תגד לבני ישראל, בקריאת שמע של שחרית. דצפרא. ואילין ואיל, כה וכה, ו-25 ועוד 25, נון שערי בינה, הם 50 שערי בינה, לקבלה הוראתה מאמא. כדי לקבל את התורה מאימא, שהיא סודה החמישים. כלומר, מה הקשר באמת, מה זה העניין הזה של הפעמיים כו, שהם כנגד אימא? דיתמה משה קיבל תורה מסיני, די יובלה. זה סוד היובל. האמת, העניין של רחל ולאה,
כמו שהסברנו, גם שלאה לכשעצמה, היא בסוד אימא. בחוריים של אימא, תבונה, כן? כמו שכותב הארי, אבל באמת העניין הזה של שער הנון, הוא כולל את כל המדרגות כולם, את ממתת פנים לתמם, ממתת פנים לתאור, לתאר, ורק על ידי כל הקומה כולה של השתי נוגבין, הם בעצם זה קומה אחת. רחל היא עד החזה, מהחזה, סליחה, הוא למטה, ולאה מהחזה עד הראש, עד התפילין. ושניהם, בעצם זה הסוד החמישים, אמה. נון שערי בינה. ושניהם בעצם, יש, מקבלים מאמא. הרי גם רחל, שהיא באמת בתפארת דזה, יש הערה של אמא, בדרך היסוד שלה, ונכנסת בזה מאירה עד התפארת. אז יש באמת הסוד של אמא גם למטה, וזה נקרא תורה שבעל פה. יש תורה שבכתב שהיא למעלה בראש, ותורה שבעל פה שהיא באמת למטה ממנה. כדן אנוכי אדוני אלוקיך, מסתרא דאמא, ובא ואשא אתכם על כנפי נשרים, שהנשר הוא בסוד אמא. גדפין דפרסת עליו, הכנפיים שפורסת כנפי עליהם. ואינון ענני כבוד, ואימא יסוד ענני כבוד, הסוכה. בסוכות תשבו שבעת ימים, שכל השבעה נמצאים תחת אימא. ואינון זין חסדין דאימא, שהרי בכל השבעה ימים, אנחנו ממשיכים כל יום חסד אחד. סוכה צילה דממנותה, אבל הסוכה בעצמה, יש כאן צירוף של הרבה דברים ביחד, אבל כולם סורים על דבר אחד, כן. סוכה צילה דממנותה, צל של האמונה, והוא מקיף לכל הזין חסדים, ועוד סוכה עם וו, כן? זה קו והז, קו זה שם הוויה, והז זה אדנות. דאמא היא חופה. מי זה קו? זה הזכר. מי זה הז? זה הנקבה. ואז החופה זה בעצם האמא שהיא חופה על רשע דחתן וקלה. דעד לעיילין לחופה, שכל מה שלא עלו נכנסו לחופה, למתחברן. שהחופה היא מחברת אותם. לכן אי אפשר להתחתן לחיבור הראשון בלי החופה. שהחופה זה באמת המחבר ביניהם. והיא מחברת לון, והיא מחברת לן. מי זה החופה? זה הר סיני. אז היו צריכים לבוא, אילו הבינו כבר להר סיני, ולא נתנו את התורה. כלומר שהביאה להר סיני, היא בעצמה. זה האתרה. נתן להם את האתרות. זה האתרה בעצמה. שעל ידי שהביאו אותם, נתן את הכוח, כמו שאומר הרמח"ל בדעת תבונות. נתן את הכוח לקיים את המצוות. לפני שנתנו את התורה, נתנו את הכוח. אז הכוח זה הביאה שהביא אותנו להר סיני, תחת החופה. לכן כפה עליהם הארטיקית. אבל באמת זה לא כפה, זה חופה. יש כאלה שרואים איזה חופה של ברזל, של כיפת ברזל, ויש כאלה שרואים, זה גינה, זה גן עדן, זה פרחים שחופה אותם. ולעתי דבו, כי על כל כבוד חופה. כתוב בישעיה, כי על כל כבוד חופה. מה זה אומר? מי זה כבוד? מלכות. מי זה חופה? זה אימה. על כל כבוד חופה. על כל כבוד, ככל מלכות, אז יהיה לה חופה. מצד אימה. מסתרא דאימה. מה זה אומר? כתוב אצל חז"ל, שאדם לעתיד לבוא יקנה בחופת חברו. יהיה לו, מה, החבר שלי הגיע לחופה הזאת, ואני לא הגעתי, אז אדם, וכבר הוא לא יכול לתקן, החופה צריך לתקן אותה כאן, בעולם הזה. אבל אם כן,
יש קשר בין עניין של החופה לבין העבודה של האדם. דמאן דהשתדל ברואיתא, למי שהשתדל בתורה, נתי לו לקודשא בלכו שכינתא, ואם האשר יעלה, חופה ודאי. כלומר, לימוד התורה לשמה, הוא מזווג את הקדוש ואת השכינה, שזה לא רק בחינה של דעת, אלא עם השכינה, ביחד, כמו שאמרנו, כה ואז עם השורה, ואז הוא זוכה לאותה חופה. הוא זוכה לחופה שהוא באמת עשה את הייחוד. שרק כל החופה זה רק על ידי הייחוד שאדם עשה. ולכן היות שעסק בתורה הזו לשמה, אז הוא באמת זוכה אל החופה. ואם אשר יעלה חופה ודאי ומסתרה דחוכמה, להנחיל אוהבה יש. מצד בינה הוא זוכה אל החופה. מצד החוכמה, אז להנחיל לאוהביי, יש, מה זה יש? יש מאין. היש, חוץ משי עולמות, כן? למה שי זה חוכמה? למה אתה מקשר את שי, יש המציאות הראשונה? אז הוא אומר, וחוכמה מאין תימצא, כן? יש חוכמה מאין תימצא. וחוכמה, חוכמה היא היש. מאין, שהוא הכתר, תימצא. החוכמה מאין, כתר, להשתלמה, עינוג השלים. אז יש כאן שלושה דברים. יש הבינה, זה החופה. יש החוכמה, זה היש. ומאין ויש העינוג. העינוג האמיתי זה לא החוכמה. השלם. אפשר להגיד שגם חוכמה זה תענוג, כמובן, אבל השלמות, אומר הרמח"ל בסוד הייחוד, ואין השלמות אלא בכתר. בדיוק. זה מה שהוא רוצה לגלות, את השלמות, לא החוכמה, את עינוג השלים. בקלח, כן, נכון. בקלח, תסתכלו בהערה 22, בפתח למד אלף, הוא כותב, בהתעצלות החוכמה מן הכתר, נמצאים שי אילנות שלמים, והוא סוד יש עולמות של הצדיקים, בסוף הערה 22. כלומר, יש כתר ויש חוכמה. בין הכתר לחוכמה, כשהתעצלה החוכמה מן הכתר, החוכמה יצאה מן הכתר, אז יש עירה שי עולמות. וזה הירושה של הצדיקים. הצדיקים יורשים לא את השי עולמות האלה, דיינו, בין הכתר לחוכמה. אולי יש כאן סוד, ודאי, שלא מספיק החוכמה, אלא התעצלות, מה בין החוכמה, הקשר בין החוכמה לבין הכתר. הערה הזאת בין הכתר לחוכמה היא באמת. מי שלמד בסוד הייחוד של הרמח"ל, הוא יודע מה זה ההקעה בפרגוד. הספירות לפני שהתעצלו, לפני שיצאו, כולם יצאו בסוד חוכמה. אבל כשיצאו בסוד החוכמה, התגלו למטה, זה כבר, זה נקרא מתי, זה מגיעים למטה. ואז הם בסוד נפרדים, הם נפרדים, זהו החוכמה, בעצם ברשת, אז נפרדים מן השורש. לא, יש מדרגה אחת שנשארת דבוקה אל השורש. זו החוכמה שחוזרת להידבק למעלה מן הפרגוד. יש תחת הפרגוד ויש למעלה מן הפרגוד, וזה השי עולמות. זה תענוג האמיתי שהוא מעין הנצחיות, שהוא בין הכתר לבין החוכמה. זה לא תחת החוכמה, אלא למעלה מן החוכמה. אבל זה לא הכתר, זה רק בני. לכן הרמח"ל אומר כאן, בהתעצלות ההוא מן הכתר, נמצאים שי אילנות שלמים, והם הירושה שהקבור נותן לצדיקים, שי עולמות. אבל באמת, מכוח החומה שלמדו, אז הם זוכים לשי האלה. טוב, נחזור לידננו, ועוד הכוונה, בתוספת למה שאמרנו, בעניין של והקפה אותיות שאנחנו מדברים עליהם מההתחלה. הקפה אותיות של שמע ישראל, והקפה אותיות של ברוך שם כבוד מלכותו. ועוד, לזימנה דעתה, לעתיד לבוא, והיו לאחדים בידיך. יהיו מחוברים שניהם בידיים שלך, בידיך. מה זה לאחדים?
טרן אחד, אחדים זה פעמיים אחד, זה 26. אחד זה 13, ועוד אחד זה 26. אבל בטרן ידיים, הרי אמרנו ביד, יד זה הסביר כבר שהיא כו, ויש יד הגדולה ויד החזקה. בטרן ידיים דינון כו וכו. יש פעמיים כו, זאת אומרת היד הראשונה והשנייה, שתי ידיים. ובהו עלו ישראל לחולק העילאה בנון יומין. ועל ידם, על ידם של שתי ידיים האלה, אז בני ישראל נכנסו ל-50 יום. דיינו מפסח עד עצרת. דאמא שרת עליהו, שכאן האמא שורה עליהם, רק אחרי ה-50. כלומר, החידוש פה זה, הרמח"ל שם את הכל בנוגבה, הרי כל זה מפורש באריז"ל, ביחס לזה, לא ביחס לנוגבין, שאין, אבל כאן אנחנו רואים שהכל, כל מה שמסביר פה, בתיקונים כולם, זה הפעולה של המלכות, הפעולה של השכינה ואימא, הפעולה של השכינה ואימא. וכמעט שאנחנו לא רואים, גם שבאמת הרי מסביר שמה ישראל, ביחס לזה, למוכין של זה, לא ביחס לנוגבה. וכאן כל הדרוש כולו מההתחלה, הרמח"ל דרש אותו ביחס לנוגבה ושני משיחין, לגואלין ולנוגבה. ולא לעניין של זה בכלל. תסתכלו החידוש הגדול שאמר למי שלא היה כאן, בעמוד קוף פה, הוא שכחנו גם כן, בעמוד קוף, כשמדבר מסיתת ישכינתא ישכינתא, ואחר כך, כדי נהיה שם אחד בקריאת שמע דשחרית, ושמו אחד בקריאת שמע דערבית, וישראל גוי אחד, ואז ישראל גוי אחד, בטרן משיחין. אין אחדות בעם ישראל, רק על ידי השני משיחין. דתמה בהו ויוחדים בידך, אז כבר התחיל כאן להסביר שהמשיחין יהיו באחד מידך. חד מסתרא דקודשא בריחו, וחד מסתרא דשכינתא. שמשה בן יוסף, ומשה בן דוד, הם רומזים, אבל הם בעצם שניהם נכללים בתורת היד, בתורת הגאולה. אבל אחד מסתרא דזכר, של קודשא בריחו, ואחד מסתרא דנוגבה. על כל פנים, בכל זאת, הייחוד הזה של שמה ישראל, שמסביר אותו מההתחלה, הוא ביחס לגואלין. כאילו, מה שנוסף זה השם אלוקנו, בשם דוד ומה שנוסף, זה השם אלוקנו, השם אחד, לאחד עם ידך. זה לא לאחד בשם, אלא לאחד בתוך הנוגבה. באמת באריז"ל מוסבר שהייחוד הראשון, ייחוד העילאה, זה בזה, וייחוד תתא, ברור שם קיר במלכותו, זה בנוגבה. בנוגבה, דהיינו, מדלת של, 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 של שמה ישראל, ועד ברוך שם קיר במלכותו לעולם ועד, הכל נמצא בנוגבה. אבל שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה בזה, בזכר. אבל כאן, מההתחלה כבר, מהייחוד העליון, דהיינו של, בלי לדבר על ברוך שם כבוד, כן? מהייחוד הראשון, כן? ששמע ישראל השם ככה, מדברים על הטרן משיחין ועל סיתרא דדוכרא דנוגבה. נחזור לענייננו עכשיו. נראה כאן מה יתחדש בסוף של התיקון הזה בעמוד קפ"ג. בטרן ידיין דינון כו וכו כו, כמו דתמר, ובהו עלו ישראל לחולק העילה בנימין, והתמבאו ביום הזה, ביום הזה באו מדבר סיני. ביום הזה באו מדבר סיני. דס תימוד יובלה. ביום הזה הגיעו לסיתום של היובל, לילם של היובל, כלומר שנעלם מהם, שהוא הסוד של אמא, מתגלה ביום הזה, בתמן ובהר סיני, ויחן שם ישראל, כלומר, אחדות אחת, כלומר, במה שנוסף, מה שנדביד, לאחדים בידיך. כלומר, מי עושה אותם אחד? זה האמא,
זה היובל, רק היובל, וישובו איש אל אחוזתו, כולם חוזרים למקום שלהם. ויחם ביחוד אחדה ברזה די אחד. נמשיך את התיקון 26 ונסיים, הוא קטן, אז לא... ולכל היד החזקה, אילין רמח מצוות. היד החזקה היא כנגד רמח מצוות. אז בהות נועוז אלוקים. שבהם נותנים את הכוח לאלוקים. על ידי המצוות נותנים כוח אלוקים. מי זה אלוקים? דה שכינתה. מי זה עוז? זה הזכר, זה היסוד, זה הצדיק. אז עוז לאלוקים, היסוד אל המלכות, ועוז דה צדיק. העוז הוא צדיק. אנחנו לעמוד קופי דלת, כן? קופי דלת. עוז הצדיק במגדל עוז. מי זה מגדל? זה השכינה, כן. מגדל עוז, שם השם. מתי? הוא מגדל. מתי המגדל הוא עוז, הוא ממש בעוז והדר? אלא בשעתה דבו ירוץ צדיק. אלא בשעה שהצדיק מזדרז בו, ירוץ. כדי בנשגב, ונשגב הוא מגדלה, ואז המגדל יהיה חשוב וגדול ומפואר, בשעה שהצדיק נמצא עמו. ועוד רמח מצוות, עשה... רמח זה גם רומז על יסוד, כן? רמח זה יסוד. לכן הוא אומר שהרמח זה העוז. הרמח זה העוז. זה שאנחנו, יש לנו עוז לקיים את המצוות לפני אומות העולם, וגם לפני הרחוקים מן הדת, ומגלים את הרצון לעבוד את השם, שאנחנו עבדיו, שאנחנו מקיים את רצונו, זה בעצם לא רק שמראים את ה... שאנחנו נבדלים, אלא נותנים את העוז למלכות, לכבוד של השם, שהוא נעלם. הכבוד של השם מתגדל בשעה שאנחנו מרבים בעוז של המצווה. הרמח"ל מדבר על זה איפה? במסכת שערים בפרק י"ט, בקנאה, שאדם מקנא על הכבוד של השם יתברך, ואז הוא לא אכפת לו ממה שיגידו עליו, אלא הוא מקיים, מקיים בכל כוחו את ה... כמו שראינו בבועז, שלא ינוח האיש עד שיבוא לשעה. לשעה, הכוונה עד שיגלה את הכל, עד שיסיים את כל המלאכה. כל פנים, למדנו מכאן שהיד החזקה זה העוז, החזקה זה המצוות, החזקה זה הכוח שנותן אל המלכות. מה זה המורה הגדול? הרי כל תיקון בנוי על אותו מתכון, הוא יכול את ההזקה, הוא יכול המורה הגדול. מה זה המורה הגדול? אילי מצוות לא תעשה. זה המצוות לא תעשה. זה להבין. שגם מורה מורה על יראה. יד החזקה מורה על המצוות תעשה, והמורה הגדול זה יראה גדולה, זה מורה על לא תעשה. דיתמה בהו שנאמר בהן, במצוות לא תעשה, כי מכבד היכבד, דה כיבוד במצוות תעשה, ובוזי קלו, המשך של הפסוק, ובוזי, אלו שמזים אותי קלו, במצוות לא תעשה. מה הכוונה? מצוות תעשה לא עונשין עליהו, אלא בשעתה דריתך. כשאדם לא קיים מצוות תעשה, עבר מצוות תעשה. אז אין עונש רק בזמן ש, כמו שאומר חז"ל, בשעת הכעס, מסכת מנחות. אבל מצוות לא תעשה, מאן דעבר עליהו, אז בזה מיד. יתמה כדבר השם, בזה. מי זה דבר השם? זה המלכות. בזה, ביזה אותו. ואז מצוותו הפר. מיד הפר את התורה. זאת אומרת, אדם שלא קיים מצוות עשה, הוא לא הפר את התורה. הוא לא פגם, כביכול, גם
אלא לא הגדיל בכבוד של השם יתברך. כמו שאמרנו, שהרמה בצורה זה להגדיל, זה מגדל העוז, הוא הגדיל בכבוד של השם יתברך. אבל בלא תעשה הוא מפר. הוא בזה את הכבוד, כלומר הוא הפיל את הכבוד, פגם בכבוד. דה בגין סיטרה אחרה, דתחדת בה, בגלל שהסיטרה נחזת בו, בא. מצוות לא תעשה, אינו משמרות לשכינתה. שמצוות לא תעשה, הם המשמרות של השכינה. כלומר, החומות שלה להישמר, זה על ידי המצוות לא תעשה. ומן דעבר עליהו, ומי שעובר עליהן, אז יתמה בו, הוא פועץ גדש, ישכנו נחש. בגין כך יקלו לכן, ימותו הכוונה, יעלמו גם הם. בסדרה דהו מסעבה, מצד אותו התמה שם הוא אוחז. בגלל שאיפה נמצא נחש? בגדר. אבל מי שפורס אותו, אז הוא לא פרץ אל השכינה, אלא מי שהוא פוגש את הנחש שנמצא בגדר, לפתח חטאת רובץ. אז ממילא ישכנו. תכתי עוונות, כן. זה מה שאומר הפסוק, עוונותיו ילכדונו. את הרשע. כלומר, העוונות שלו בעצמו ילכדו אותו. זכה חולה קונת צדיקה יבא עמדים עמדים אבל צדיקים שהם בעצם מקיימים את המצוות גם עשו גם לא תעשה. ואז גם בשעה שחד ושלום שעבר לא תעשה מיד אשר אדם אשר אדוני לחשבו לעוון. כי אין ברוחו רמיה. בגלל שכל העניין של הלא תעשה לא קיים בשעה שיש העלם, אבל אם באמת הוא נעלם ממנו, הוא לא התכוון, וזה אין ברוחו רמייה, אז אין בכוח הזה שנעלם גם מן הנחש. ולכן הלב בשעה שיש רק רוח רמייה, אז יש בעצם את הערום הזה של הנחש, שהוא באמת הוא הפוגש את אותו שהוא נמצא באותו תדר של החוטא. אבל אם באמת אין ברוחו רמייה, אז הוא לא נמצא באותו התדר של הנחש, ולכן לא זז משם עד שמוחלין לו. זה שאין ברוחו רמייה, אבל באמת אם יש זה שחוטא ועוד החטא, אז זה נמצא, זה כמו שלמדנו היום בזוהר, שנמצא בדרך הזו, זה דרך חיים שלו לחתוק. אבל אם אדם חוטא והוא באמת הוא לא התכוון, הוא מיד חוזר על עצמו, אז בדעה שלא זז משם עד שמוחלין לו. גם זה. אבל זה שבאמת החטא ועוד החטא, עוד יחזור עוד ויעשה עוד פעם, זאת אומרת זה נמצא, הוא נמצא באורחה, בדרך זו של קלקול. כמו שיש הדרך של הצדיקים, שהוא תמיד נמצא בדרך הטובה, דרך טובים, והיא דרך צדיקים, היא דרך טובים. יש דרך רשעים, ודרך רשעים זה לא, זה מבדיל בין הרשע לבין הרע. הרע הוא שנמצא תמיד, הוא חי בהפקר, תמיד. זה נקרא דרך רשעים טובד. אבל זה שנמצא, שחטא, ומיד מתחרט, ומיד חוזר בו הרוח אלוקים, אז בדי שהוא מתקן, לא זה משם, עד שמוחלין לו. לכן מה שומע כאן הרמח"ל, על המצוות לא תעשה, שהוא נמצא בביזיון, שמבזה את, את התורה, מבזה, הפירו תורתך, שהפגם שלו הוא בגדר של הפירות תורתך. למה זה שלא הניח תפילין, או זה שלא כן תעשה, הוא לא בגדר של הפירות תורתך. לא, מה זה הפירו? הכוונה שהפיל את החומה ששומרת על הכבוד של השם ברך. וזה שבאמת הוא בהסרה של הלב, הכוונה שהסיר את החומה, שפגם בחומה, אז ממילא
הוא פגם בעיקר, בכבוד, הוא בוזאי, יקלו. הכל פנים, הדבר השם בזה, דבר השם בזה, זה השכינה, שהיא, יש לה ביזיון בזה, שלא נמצאת בה השמירה הזאת. ולכן המשמרת שלה, זה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, עד כאן ברוך הנה לעולם, אמן ואמן.